אחת נשמתם של צדיקים ואחת נשמתם של רשעים, עולות למעלה ונידונות שם. נשמותיהם של צדיקים זוכות בדין ונגנזות תחת כיסא הכבוד. ונשמותיהם של רשעים חוזרות ויורדות ומוטרפות לארץ. יוסי, בוקר טוב, מעניינים. תגיד לי, למה אתה מאחר לי? לא איחרתי, החרצתי? אתה מאחר. אני קבעתי איתך 9:30, נכון? בסדר, אתה החרצתי 9:30. נו, 9:32. נו, 2 דקות. אתה מאחר לי ב2 דקות ואני צריך ללכת לכולל וזה חשוב לי 2 דקות האלה, אוקיי? אז אל תאחר לי, אם אתה רוצה שנמשיך לעבוד ביחד, אל תאחר לי. אם זה חשוב לך אין בעיה, אבל הכנת לי את 4 מזוזות? בבקשה. אוקיי, יש לך כאן את הכסף מוכן. אומר רב יהודה במסכת משניים לא, רבשי אומר אחרת לפי... אני יודע שלא צריך להגיד את זה לאברכים, אבל בכל זאת אנחנו חוזרים על זה כמה וכמה פעמים, שהמשניות זה מועילים לכל הנפטרים, הם מועילים לנשמות של הנפטרים, הם מועילים לתיקון הגדול של הנשמות. אני רוצה לומר לכם, רבו ישי, שיש לפעמים נשמות שיורדים לעולם הזה, נשמות של אנשים שיורדים לעולם הזה, ומסתובבות בינינו ואנחנו לא רואים אותם, וזה צער גדול מאוד לנשמה, רחמנא ליצלן. ולכן זו הסיבה העיקרית שאנחנו לומדים משנייס בשביל לחזק ולשמח את הנשמות האלו ולהביא אותם לתיקון הגדול. תפילת השחר עד חצות, רבי יהודה אומר עד 4 שעות. תפילת מנחה עד הערב, רבי יהודה אומר עד פלג המנחה. תפילת הערב אין לה קבע, ושל מוספין כל היום. רבי יהודה אומר עד 7 שעות. מסביר הברטנורה, תפילת השחר עד חצות, שכן תמיד ששחר קרב עד חצות, רבנן רבי יהודה אינו קרב אלא עד 4 שעות ביום, ועד 4 שעות היינו עד סוף שעה רביעית, שהוא שליש היום בזמן שהיום י"ב שעות. הוא מחלק את הזמנים לפי שעות זמניות. הורוביץ! עוד פעם התחלת לפקשש עם הסוכר. אני מצטער.
רבי אלחנניה בן הקנה היה מתפלל בכניסתו לבית המקדש ובכניסתו תפילה קצרה. אמרו לו, מה מקום לתפילה הזו? אמר להם, בכניסתי אני מתפלל שלא תארה תקלה לידי, ובציאתי אני נותן הודיה על חלקי. אנחנו למדנו כבר את המשנה ב' עכשיו. מה העניינים? בסדר, מה שלומך? אחלה, הבאת לך את ה... תראה לי. מה שדיברנו. אנחנו בסדר? נו. אל תגיד לי שאתה קונה עוד מזוזות מיוסי. למה לא? איך אתה מסוגל עוד לעבוד איתו? אתה יודע מה הוא עשה לי בבוקר? בשביל 2 דקות איחור איזה בלאגן? נראה לי שאתה היחיד עוד שעובד איתו. נו, מה אני אעשה? טוב, תשמע, אני רץ לילדה שלי, אין איתך בקשר מחר? 100%. יאללה. להתראות. ועוד איזה חלטים וכרם למעט מעט אסור בהנאה, אף תקרוב את הבאות כחבים אסורה בהנאה. מחר נמשיך לזה. נשאר פה בשביל. הורוביץ, מחכה לי, אתה רוצה לסגור? לא, תלמד. אתה רוצה עוד תה אולי? תה כמו שלך, עדיף כבר ללכת. יוסי, איפה ההורים שלך גרים? בבית העלמין. תראו מזמן. אני באמת מצטער. בסדר. תגיד לי, משפחה יש לך? אחים, אחיות? לא, אני בן יחיד, יש לי משפחה בספרד, אין לי שום קשר איתה. ואיך אתה מסתדר ככה לבד? ברוך השם, אני לומד בכולל. כותב מזוזות. אני גר איפה שאני כותב, מפרנס. ברוך השם. ולמה אתה לא מתחתן, יוסי? גם זה יגיע. אני באמת מאחל לך מכל הלב. אתה בחור טוב, יוסי. תגיד, הורוביץ, יש עוד משהו שאתה יודע לעשות חוץ מתה? תשמע, יוסי, אני אף פעם לא הייתי למדן גדול. אבל מאז שעברתי מהישיבה לכולל, זה 40 שנה אני מכין תה לתלמידי חכמים, ושתדע לך, זאת זכות מאוד גדולה לעשות תה לתלמידי חכמים. 40 שנה אתה עושה כזה תה זוועה לתלמידי חכמים? אתה יודע איזה גיהנום יהיה לך? אתה באמת חושב שהתה שלי כל כך רע? זוועה.
גדל ויסקדש מי רבו בעולמו דברוך ירוסי וימליך מלכוסי וחי חוין ובימי חוין ובחיי דכל בית ישראל נגולו בזמן קורי ויברו עמי יש פה מישהו?
הורוביץ, מה אתה עושה פה? קברנו אותך כבר. חשבתי למי למכור את כל הסיגרות שנאבים ממותי המכולת. יש איזה קיוסק בתל אביב, אולי אני אמכור לו, הוא לא ישאל שאלות. אבל אני נכנס, אתה בחוץ תמיד. אבל כל הבלגן הזה של הפריצה הזה שאני פורץ עם הקאטר. עושים קצת רעש בלגן, אתה נכנס, מוציא את הכל, אני שומר בחוץ. איזה כיף שיראה את כל המדפים שלו ריקים.
טוב, בקיצור, ב-12 בלילה נקבע, תביא את הקאטר, נפרוץ, נעשה את העבודה טוב. ב-12. תביא את הקאטר איתך? יאללה, להתראות. Thank you.